אהלן חברים, לי קוראים רועי מזרחי, אני מודה לכם שאתם לקחתם כמה דקות ככה לבדוק את ההזדמנות העסקית של ג'וס פלאס. בסרטון הקרוב אני הולך לספר לכם קצת על מהי באמת ההזדמנות העסקית של ג'וס פלאס, איך זה יכול להשפיע על החיים שלכם, אני אספר לכם טיפה איך זה ישפיע על החיים שלי. אני בעצם כבר שנתיים בחברה, והשינוי המהותי ביותר שהיה אצלנו זה בעצם היה השינוי הפיננסי. לא אגיד לכם שבשינוי הבריאותי זה לא היה משמעותי מאוד, זה כן היה, אבל עדיין אני צעיר. אני בן 33, נשוי, אני אבא ל5 ילדים. לא חשבתי באמת שזה ישפיע עליי כל כך ברמה הבריאותית. זה נתן לי הרבה מאוד אנרגיה, הרגשתי שמערכת החיסון שלי מתחזקת. אבל אני לא יכול להגיד לכם שערכי הכולסטרול שלי ירדו, או שאיבדתי, שאני כבר לא סכרתי יותר, כי אף פעם לא הייתי ברוך השם, וגם אף פעם לא הייתי עם לחץ דם גבוה או כל מיני דברים כאלה. אני אדם בריא, ולכן הדבר הראשון שהרגשתי כשינוי מאוד משמעותי, זה בעצם השינוי צ'קים החודשיים שלנו. 7.5 שנים האחרונות אני עוסק במה שנקרא תוספי מזון, אני מרצה על בריאות גופנית, אבל לא פחות מזה אני מרצה על בריאות כלכלית. אתם יודעים, הרבה מאוד אנשים מתעסקים בלהיות בריאים יותר, אבל צריך גם להבריא את מה שנקרא כיס המרה. כן, זה אותו כיס שאנחנו תמיד מנשנשים ואין לנו הרבה כסף שם בפנים. אז אני רוצה לשתף אתכם טיפה בחוויה האישית שלי, איך אני הגעתי לזה, ותוך כדי זה תוכלו להבין איך אתם יכולים לעשות מזה גם משהו מאוד מאוד גדול עבורכם. זה יכול להיות עוד הכנסה של עוד 500 שקל, 1,000 שקל בחודש, אבל זה גם יכול להיות עוד הכנסה של עשרות אלפי שקלים או מאות אלפי שקלים בחודש. אתם תחליטו. אוקיי? זה היופי פה. בניגוד לעסקים מסורתיים, אנשים יגידו לכם כמה אתם שווים. בעסק שלנו אף אחד לא הולך להגיד לכם כמה אתם שווים. אתם הולכים להגיד כמה אתם שווים. לפי מה שאתם תעשו, זה מה שאתם תקבלו. אז לי קוראים רועי מזרחי שוב. אני נשוי, אני אבא ל5 ילדים מקסימים, שהשאיפה שלי בחיים הייתה לסדר אותם, לחיות איתם את החיים שמגיע להם, לחיות את החיים שמגיע לי. נספר לכם טיפה איך אני התחלתי. אני התחלתי לפני 2 הכרתי את החברה הזאת, פגשתי בחור שקוראים לו דן הולצמן, יהודי ישראלי. יהודי ישראלי, זה דן הולצמן, יהודי ישראלי, הבעלים של החברה שלנו. פגשתי אותו לפני 2 והוא אמר לי, תקשיב, החברה שלנו עושה 10 מיליארד דולר עשתה 10 מיליארד דולר ב-20 שנה, ועכשיו היא הולכת לעשות 10 מיליארד דולר ב10 שנים הקרובות, כש50% מזה הולך לחזור חזרה אליכם. כל מה שקשור לחלק הלוגיסטי, שירות לקוחות, שירות משלוחים, שירות גבייה, אנחנו דואגים לזה. כל מה שקשור לחתימת חוזים עם חקלאים, פיתוח מוצרים, תקני איכות, כל מה שקשור לכל המערך הלוגיסטי, אנחנו דואגים לזה. כל מה שאתם צריכים לדאוג, זה ללכת לספר את זה לחברים שלכם, 50% מזה חוזר חזרה אליכם. אנחנו הולכים לעשות את 10 מיליארד דולר והפעם ב10 שנים. עשינו את זה ב20 שנה, אנחנו הולכים את זה ב10 שנים הקרובות. ואז הוא שאל אותי שאלה, בהנחה ש50% חוזר אליכם, שזו ההנחה אמיתית, איזה חלק מה5 מיליארד דולר אתה רוצה? עכשיו אני אגיד לכם את האמת, כמו ישראלי טיפוסי, אז כמובן כל ישראלי היה אומר לו את כל 5. אבל אני יודע שלכל מספר שאתה שם, יש לזה מחיר שאתה אמור לשלם עליו. אם זה בזה שאתה הולך להיעדר קצת מהבית, אתה הולך להשקיע שעות מעבר לתחום החיים הרגיל שלך, אתה הולך לעשות את האקסטרה מאמץ בשביל להגיע לאקסטרה רווחים, אתה לא יכול להרוויח משהו גדול יותר ממה שאתה באמת נותן חזרה. אי אפשר, אף פעם אף אחד לא יצליח לעשות את זה. אם אתם יודעים על זה, תספרו לי על זה, אני אבוא והצטרף למה שאתם עושים. נספר לכם איך זה עובד. הוא אמר לי, תקשיב, אתה לא צריך להשקיע פה כספים, אתה לא צריך לקנות סחורה, אין לך חנויות, אין לך עובדים. אני כבן אדם שהיה לי עסק עצמאי, אמרתי לו, תקשיב, הסיפור הזה לא הגיוני. אני בן אדם דתי, ואם זה קשור לסמים, אני ממש לא מעוניין בעבודה הזאת. זאת אומרת, אתה לא יכול להביא עסק שאין לך עובדים, אין לך חנויות, אתה לא צריך להשקיע בסחורה. איך זה יכול להיות דבר כזה? מה אתה מוכר? אוויר? אמר לי, בוא נספר לך בדיוק איך זה עובד. עכשיו, אני כבן אדם שאני קורא לעצמי כבן ניצול להורים שכירים, 2 ההורים שלי שכירים, אבא שלי היה מנהל סחר חוץ במשרד המסחר ותעשייה במשך 47 שנים. אמא שלי הייתה מנהלת משרד הרווחה במשרד המסחר ותעשייה גם כן, 40 ומשהו שנים, 42 שנים. שניהם עבדו, נתנו את נשמתם, אבל אחרי שהם עבדו כל כך הרבה שנים בעבודה שלהם, יצאו לפנסיה ותנחשו מה. כמובן שהפנסיה שלהם, למרות שהיא נחשבת מאוד מאוד מכובדת, היא לא הצליחה להחזיק את רמת החיים הקודמת שלהם, הם היו צריכים לעשות דבר נוסף. אני הסתכלתי על זה ואמרתי, אחרי 47 שנים, זה לא מספיק עדיין?
עדיין אתה לא יכול ליהנות מהחיים כמו שצריך, עדיין אתה לא יכול להעניק לנכדים לך את מה שאתה רוצה. אני במשחק הזה לא רוצה להיות. הלכתי להיות עצמאית ונחשו מה שם. חשבתי שהם יש להם ג'יפים גדולים, יש להם, אתם יודעים, 2 דירות תמיד, זה נראה שהם מאוד מסודרים. אמרתי בוא נפתח עסק פרטי, גן ילדים פרטי. תנחשו מה שם, גם מה גיליתי. שלאלה שיש להם 2 דירות יש להם בעצם משכנתה מאוד גדולה, ולאלה שיש להם רכב ג'יפ צמוד או כל מיני דברים כאלה, זה בעצם ליסינג שאין להם באמת איך לשלם עליו. כשראיתי את הדבר הזה, הבנתי שאני לא במקום הנכון, שאם אני רוצה לעשות משהו, אני צריך לעשות משהו אחר. לא ידעתי איך. ידעתי שאתה יכול לא להיוולד כל החיים שלי הייתי מאוד מאוד אמביציונר, ורציתי להשיג הישגים מאוד גדולים גם ברמה הפיננסית. אבל אז אמרתי, אתה יכול לא להיוולד או להתחתן עם, או להתגרש מי. ששלושת הדברים האלה לא יצאו לי. אני לא התחתנתי עם האישה הכי עשירה בעולם, האישה הכי יפה בעולם, כן, אבל לא הכי עשירה בעולם. ועדיין, אני לא ידעתי איך לעשות את זה, איך ליצור את אותה פריצת דרך שתוכל להביא אותי למקום שאני רוצה להיות בו. איך האנשים הגדולים באמת עושים את זה? פגשתי חבר טוב, קוראים לו קובי אבישר, לפני 7.5 שנים. והוא אמר לי, תקשיב, אתה מפספס את הנושא המרכזי. אמרתי לו, אוקיי, מה הנושא המרכזי? אמר לי, הנושא המרכזי הוא להשתמש במינוף. האם להזיז רכב לבד אתה יכול? אמרתי לו, לא. האם אתה יכול להזיז רכב עם 10 אנשים ביחד? אמרתי לו, ברור שכן. אז הוא אמר לי, זה נקרא מינוף. אם תלמד לא להחליף את הזמן שלך בכסף, אלא להצליח לייצר סביבך קבוצה של אנשים שמרוויחה את הכסף שלהם, בעודך גם אתה מרוויח גם על הפעילות שלהם ולא רק על הפעילות שלך, בעצם אתה תוכל לעשות הרבה יותר. שאתה תפעל בתור יחיד או שתפעל בתור צבא של אנשים שעושים משהו ביחד, ההישגים שלך יכולים להיות אחרים לגמרי. אמרתי, תקשיב, זה נשמע לי מאוד הגיוני, אבל אני עדיין לא יודע מה אני צריך לעשות, כי אין לי כמות גדולה של אנשים שרוצה לעשות איתי משהו ביחד. ואז אחרי 6 שנים של חיפושים, מצאתי את חברת ג'וס פלאס בדיוק לפני שנה ו10 חודשים. זה היה ב-10/10/2012, כשפגשתי את אותו דן הולצמן בכנס ברומא. זה היה כנס של 1,000 איש. ואני אספר לכם את מה שסיפרו לי שם. שאלתי אותו, אוקיי, כמה עולה בשביל להצטרף לחברת ג'וס פלאס? אז הוא אמר לי, תקשיב, זה בדיוק כמו שעולה לפתוח חנות של הרומא, או לפתוח חנות של מקדונלדס, כמה מיליוני דולרים, סתם בצחוק, 395 שקלים. זה דמי הזיכיון של חברת ג'וס פלאס. אוקיי, 395 שקלים נשמע לי הגיוני, אני יכול לסתכל לכל החברים שלי בעיניים ולהגיד להם שהם יכולים לפתוח עסק ב-395 שקלים, זה לא בעיה. הוא אמר לי, בנוסף לזה, כל מוצר שלנו, אתה לא קונה מוצרים בכלל. אם אתה רוצה להביא לקוח לחברה, כל מה שאתה צריך לעשות זה למלא טופס עבור הלקוח הזה, לשלוח אותו לחברה, פקס או לצלם פשוט בפלאפון ולשלוח באימייל. החברה תכניס את אותה הזמנה לתוך המחשב, ואתה תקבל עמלה. לא משנה אם הלקוח שלך הוא בישראל, ארצות הברית, קנדה, אוסטרליה, או כל מדינה אחרת באירופה, במדינות שאנחנו פתוחים בהן, 28 מדינות, צרפת, ספרד, יש לנו מספיק, אנגליה, גרמניה, אוסטרליה, גרמניה ושוויץ, יש לנו מספיק מדינות שאנחנו פתוחים בהן, אתה יכול לעשות את העסק הזה בכל אחד מהמדינות האלה. אמרתי לו, וכל זה ב-395 שקלים? הוא אמר לי, כן. 395 שקלים אתה מקבל גם ערכת מפיץ, שיש בה עזרי שיווק, תפסים, כל מה שאתה צריך בשביל להתחיל את העסק שלך. אמרתי לו, אוקיי, דבר זה נשמע לי הגיוני. עלות המוצר שלנו, פירות ירקות ופירות יער, הוא 340.5 כפול 4. כל המוצרים של ג'וס פלאס תמיד באים ל4 חודשים. החברה מאמינה בהמשכיות, היא לא מאמינה במשהו שהוא חד פעמי. בין אם זה מוצר הג'וס פלאס, ובין אם זה מוצר הקומפליט שהגיע רק עכשיו, ועולה 300 שקלים, גם הוא ל4 חודשים, כפול 4. החברה שולחת את כל המוצרים ל4 חודשים מראש, אבל היא מורידה רק חודש אחד, כל חודש את אותם 340.5. או אם זה הקומפליט, שעדיין אין לנו אותו פה, יש לנו אותו רק עכשיו פה בארץ, אז הוא יעלה 300 שקלים כפול 4, כפול 4 תשלומים. מה אנחנו נקבל בזה? בין 10% ל-24% על כל לקוח שאנחנו מביאים לחברה. ומה זה תלוי בכמות הלקוחות שיש לנו. אם יש לנו 4 לקוחות בחודש נתון, אנחנו נקבל 14%. 14 לקוחות בחודש נתון כלשהו, לא משנה מתי אתם תעשו את אותם 14 לקוחות, ותכף תבינו שזה לא רק אתם, זה יכול להיות גם קבוצה שלכם, תרוויחו 19%. 27 לקוחות זה 24%. האותיות שאתם רואים בצד DD, JPF ו-SE זה בעצם דרגות, שלכל אחד מהם יש משמעות, לא רק ברמה של אחוזי רווח, אלא גם ברמה של בונוסים שנדבר עליהם בהמשך. אבל מה שחשוב שתדעו, שאת האחוזים האלה אתם תמיד תקבלו. זאת אומרת, ברגע שהגעתם לדרגת JPF, הגעתם ל-14 לקוחות, לעולם, כל לקוח שאתם תביאו לחברה, במקום 10% אתם תקבלו 19%.
מה זה אומר? עשינו לכם סימולציה קטנה. אם נביא 7 לקוחות בחודש במשך 12 חודשים, שזה אומר שנצבור לעצמנו למעלה מ-80 לקוחות, 84 לקוחות ליתר דיוק, אנחנו נקבל חוץ מבונוסים, מה שנקרא residual income, הכנסה קבועה של יותר מ-5,000 שקלים כל חודש לחשבון הבנק שלנו, אוקיי? אז תעשו את החישוב, כמה עבודה קשה צריך להשקיע בחוץ בשביל להרוויח אותם 5,000 שקלים. 7 לקוחות בחודש, זה אומר משהו כמו 2 לקוחות בשבוע. זה ממש נקרא לעשות את העסק הזה בצורה של פארט-טיים, זה לא משרה מלאה, זה ממש תוספת להכנסה שלנו. עכשיו, כשאני ראיתי את זה, אמרתי 5,000 שקל, וסיפרתי לכם, אני בן אדם מאוד אמביציונר, 5,000 שקל לא באמת עושים לי חשק לקום בבוקר, ואני רוצה שיהיה לי חשק לקום כל יום ראשון בבוקר, לא להגיד איזה באסה יש לי עוד 5 ימים לעבוד, אלא להגיד איזה כיף יש לי עוד 5 ימים לבנות. אז אמרו לי, אוקיי, בשבילך ייצרנו את הבונוס השני. הבונוס השני הוא בעצם הבונוס הזה. דבר נוסף שהייתה לי בעיה אגב איתו באופן אישי, 84 לקוחות, אני בחור בן 31 כשהתחלתי את העסק, להביא 84 לקוחות היה נראה מאוד מאוד קשה. אז הם שאלו אותי את השאלה הבאה, אם אתה יכול להביא 5 לקוחות במשך 5 חודשים, 25 לקוחות בסך הכל. אמרתי להם, בוודאי, 5 לקוחות במשך 5 חודשים אני יכול לעשות. הם אמרו לי, אם תמצא 5 אנשים שיהיו מוכנים לעשות את זה איתך ביחד, אז תוכל להגיע ליותר מ500,000 שקל רק בונוסים. האם עכשיו אתה יכול להביא 5 לקוחות במשך 5 חודשים? אמרתי להם, את זה אני עכשיו יכול להביא ביומיים, לא ב5 חודשים. אם אני אצליח להביא 25 לקוחות ואני אקבל 500,000 שקל בשביל זה, אני לא אביא 25 לקוחות ב5 חודשים, אני אעשה את זה הרבה יותר מהר. אמרו לי, מעולה. כל מה שאתה צריך לעשות זה למצוא עוד 5 אנשים כמוך, לעזור להם לבנות את הצוות שלהם, ולעזור להם לבנות את הצוות שלהם. היופי בעסק שלנו, שהוא גדל בצורה שזה לא 5 ועוד 5, אלא זה 5 כפול 5. אוקיי? כי כל 5 מהם יכולים להביא את ה5 שלהם. זה לאו דווקא 5 אנשים. אני הבאתי באופן אישי 26 אנשים בקו הראשון שלי. אתם יכולים לעשות כמה אנשים שאתם רוצים. אני בכוונה עוצר את זה בדור השלישי. למרות שהחברה משלמת עד 5 דורות עומק, פשוט המספרים יהיו לכם גדולים מדי. אני באופן אישי אחרי 1 שנה ו8 חודשים בעסק, מאז שהם נפתחו רשמי, ב-31 לינואר 2013, הם נפתחו באופן רשמי. אני 1 שנה ו8 חודשים בעסק, קצת יותר. ומה שקרה אצלי באופן אישי, יש לי היום למעלה מ-950 איש זכיינים בארגון שלי. היופי הוא שלכל אחד מהם יש לקוחות. תעשו חשבון פה, ב5 כפול 5, שוב, אתם יכולים לעשות גם 10 כפול 10, ותיקחו את זה גם 5 דורות עומק, אני עוצר פה, שתוכלו לתפוס את המספרים. 155 אנשים בסך הכל, אם יש לכל אחד מהם 25 לקוחות, אף אחד לא מבקש מהם לקנות מלא מוצרים, להעמיס את הבית שלהם במוצרים, אלא פשוט להביא לקוחות לחברה. ברגע שהם הביאו 25 לקוחות לחברה, עזרו להם להיות בריאים יותר, הגעתם לקרוב ל4,000 לקוחות. מזה אתם תקבלו רק 4%, כי אתם מקבלים 4% מכל מה שקורה בארגון שלכם, את 5 דורות עומק. זה יוצא קצת יותר מ40,000 שקל לחודש, כהכנסה קבועה, אבל נפתח לכם 500,000 שקל. אז איפה 500,000 שקלים האלה? בבונוסים. הבונוסים הם בעצם על, אומנם הם חד פעמים, אבל הם מאוד מאוד מתגמלים. על 213 לקוחות אתה סוגר דרגה שקוראים לה SSC, ואז אתה מקבל 12,000 שקל כבונוס. אומנם זה חד פעמי, אבל זה אחלה בונוס. הבונוס הזה מתחלק ל3, 3,000, 3,000 ו6,000. כל עוד אתה שומר על אותם 213 לקוחות כלקוחות גבוהים במשך 3 חודשים, אתה תקבל את הבונוס הזה. אני לא אכנס לפרטים של כל בונוס, אבל אתם תדעו שאתם בסופו של דבר מקבלים 12,000 שקל בונוס. בונוס של QNMD על 430 לקוחות קבוצתיים, לא לבד, בקבוצה ביחד. אתה מקבל 24,000 שקלים. בונוס של 860 לקוחות, 48,000 שקלים. הבונוס הזה אני עכשיו מקבל אותו, 1,720 לקוחות, 96,000 שקלים. בנוסף לעמלות הרגילות שלי. במשך הרבה מאוד זמן אני חיכיתי לתפוס צ'ק של 6 ספרות, שהשם שלי מופיע למעלה. אז הנה כנראה שהזמן משתלם, ובוודאי הנחישות וההתמדה מאוד מאוד משתלמת. אז הבונוס הבא שלי הולך להיות של 2,580 לקוחות, 144,000 שקל, רק הבונוס. ואז 3,440 לקוחות, 192,000 שקלים בונוס. אם תחשבו את כל זה ביחד, זה קצת יותר מ500,000 שקלים. עכשיו, זה נראה הרבה לקוחות, אבל כשאתם עושים את זה כקבוצה ביחד, יש לכם רק 150 איש בארגון שלא כולם אתם הבאתם. אתם יכולים להגיע לזה די בקלות. ראיתם פה למעלה מ3,875 לקוחות, זה יותר מ3,440. אתם כבר תקבלו את אותם 500,000 שקלים בונוס.
כל מה שנותר לי להגיד זה תסתכלו תמיד על כל עסק שאתם נכנסים אליו ותבחנו סיכון מול סיכוי. הסיכון בו הוא סיכון מטורף, 395 שקלים. לפעמים אנשים מוציאים את זה על לוטו. הפעם אל תוציאו את זה על לוטו, תוציאו את זה על תוכנית אסטרטגית שתוכל להוביל אתכם ליעדים שלכם, לחופש הכלכלי שלכם. אתם יכולים עם 395 שקלים להגיע לזה ולהרבה יותר מזה, וגם לכמה בונוסים טובים ביחד. אני תמיד אומר, 40,000 שקלים זה לדעתי שכר מינימום ו-516,000 שקל בונוס. זה הבונוס ההתחלתי המינימלי שאנחנו חייבים בשביל להתחיל לקנות לנו איזושהי דירה פה במדינת ישראל. אני מזמין אתכם להיות אמיצים, לקפוץ למים ולהצטרף אלינו עוד היום. אם זה מעניין אתכם, מדבר אליכם, אם הבנתם את העניין של המוצר בצורה כל כך פשוטה, אם התוכנית העסקית מדברת אליכם, פשוט תקפצו למים, תיקחו את הניסיון הזה, תיקחו את הצ'אנס הזה, אבל את הצ'אנס הזה תיקחו ברצינות, תיקחו אותו שנה קדימה. אם אתם אוהבים אנשים, אם אתם לא אוהבים אנשים, זה לא עסק בשבילכם. אם אתם אוהבים אנשים, יש לכם רב להצליח ומוכנות ללמוד, זה העסק האולטימטיבי בשבילכם. תודה שהקשבתם לדקות האלה, על ההזדמנות העסקית של ג'וס פלאס. אני מחכה לראות אתכם פנים מול פנים.